מה את רוצה להגיד על דרך הג'יפים? אבל נקרא... תצעקי כדי שישמעו אותך. זה נקרא דרך הג'יפים? שמה, בצד ימין שלך זה דרך הג'יפים. ושלוחת שיירות. אני מפחדת, אני לא מכירה את הכבישים. ודרך בורמה. בורמה זה כבר אחרי שחזרתי מהשבי. אבל את יודעת, זה כל הדברים שקשורים בחיים שלך, שחייך הרי כמו שם. כן, אבל דרך בורמה זה כבר לא... זה לא בזמני. זאת אומרת, זה... אני יודעת אחרי שחזרתי מהשבי. אני לא יודעת מתי זה דרך בורמה. זה... בשבילי זה לא אומר כלום. לא אומר שום דבר. המקום שהיינו בו. מה המקום שהיינו? בבלואד, בשער הגיא. זה מקום שאומר לי המון. המון, המון, המון. וזה מקום מלא זיכרונות, כן. די, עכשיו מספיק להיום. בזאת סיימנו את תוכניתנו.